היי גייז, מה קורה? כמה מבקשים ממני לעשות סרטון מחודש, מדריך להערות, הצללות וברונזר. אני יודעת שזה משהו שנראה סופר מתקדם וממש ממש מקצועי, אבל באמת זה יכול להיות כל כך קל וכל אחת יכולה לעשות את זה. קודם כל אני רוצה ממש שתבינו את ההבדל בין ברונזר לבין קונטור, או בעברית הצללה. ברונזר זה בעצם מוצר שאיתו אנחנו נחמם או נשזף את הפנים. בדרך כלל זה מגיע בצורות כאלה של אפקה. זה הפלטה מהמותג שלי, The No Brainer Face Palette, וזאת הפלטה בגוונים של המדיום דארק. חשוב מאוד לציין שההבדל בין שני הפלטות זה פשוט עניין של הגוונים. זה חם יותר וזה קצת בהיר וקר יותר. אם אני רוצה לתת לפנים שלי מראה שזוף, חמים, עם גלו של קיץ, אני אשתמש בפלטה הקאה יותר. כשאתם רוצים בעצם לחמם או לשזף את הפנים שלכם, תשתמשו בגוון שהוא קצת דומה לאיך שהאור שלכם נראה כשהוא משתזף. ממש חשוב שתשתמשו גם במברשת גדולה, פתוחה, אווירית, פלאפית. זאת גם מהמותג שלי AWB, מברשת קוראים The BBP, ו-BBP זה בשביל bronzer, blush ו-powder. אז המברשת ממש ממש יעילה וטובה למלא מלא דברים. לגוון ברונזר בפלטה קוראים מלדיבס, כי בעצם זה המראה שאני רוצה לתת לעצמי, המראה השזוף כאילו הייתי במלדיבים. אני לוקחת ממש מעט כי זה סופר פיגמנטי, אפילו אפשר להוריד טיפה על גב כף היד, ואז אני בעצם חושבת על כל האזורים בפנים שלי, איפה שהשמש בדרך כלל נוגעת, כשאני בחוץ, בשמש. אז זה לא הגיוני שאני אשזף עכשיו את הצוואר, וזה גם לא הגיוני שאני אשזף את הסנטר. אני בדרך כלל אשזף את אזור העליון של הלחיים, כל האזור הזה, ותמיד עם ברונזר אני מעדיפה לקחת מעט מעט חומר ולבנות. כי ברגע שיש יותר מדי, זה כבר יכול להפוך לקטמי. עוד אזור שאנחנו משתספים בו זה האזור הזה, אז נגיד אני שמה בחלק העליון של המצח וממש צמוד לקו השיער. אפילו אני יודעת שעשיתי הצללות או ברונזר בצורה טובה, כשבסוף היום אני מורידה איפור ויוצא לי איפור מהשיער. True story. עוד מקום שאני משתזפת עליו, מן הסתם, זה על האף. אז עכשיו חיממתי לעצמי את הפנים בפודרה שהיא מתית, זאת אומרת שאין לה הברקה, אבל אם אני גם רוצה כזה גלו יפה, אני אוהבת לקחת את הגוון הזה בפלטה שקוראים לה תל אביב, עם אותה מברשת, ואני שמה קצת מזה מעל, וזה הופך את זה למבריק, והברק הזה גם נותן לזה חיות, ואני מאוד אוהבת את זה בקיץ. קראתי לגוון הזה תל אביב, כי זה באמת באמת בהשראה של הבנות התל אביביות השזופות, שעם מלא גלו ושכבות בים, וכל המראה והלוק הזה שאני כל כך אוהבת, אבל אני לא עושה בעצמי, כי זה נורא לא בריא. אז הנה, אני כבר לא חיוורת, חזר לי הצבע, אני תל אביבית. ועכשיו נעבור להצללה. אז ההבדל בין ברונזר להצללה, זה בהצללה אני רוצה לבחור בגוון שבאמת נראה כמו צל. כי אני לא רוצה לחמם או לחטב את הפנים שלי בגוון שהוא קצת קטמטם או קצת אדמה שנראה כמו שזוף. כי זה לא נראה טבעי. המטרה של הצללה זה בעצם להדגיש את האזורים השקועים בפנים, כדי לתת קצת יותר תלת מימד, חיטוב, עיצוב לפנים. כמובן שלכל אחת זה קצת שונה בהתאם למבנה פנים שלה, אבל האזורים שתמיד מחמיאים לכולם, אלא אם כן יש לך פנים מאוד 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 שרות, ארוכות ורזות, זה לעשות את ההצללות בעצמות עלי חיים. אצלי אני יכולה להגיד לכם שזה משמעותי, זה פשוט משנה לי את הפנים, בקטע דרסטי. אני מאוד בהירה, אני משתמשת להצללה בפלטה ה-Light Medium, כי בפלטה הזו לצורך העניין הגוון קונטור, שאתם יכולים לראות שאני משתמשת בגוון הזה לא מעט, קוראים לו הוואנה, והוא ממש ממש אפרורי, בהיר וקל על הגווני אור שלי, לטשטש אותו, לעשות ממנו הצללה יפה. אם את בגוונים מאוד מאוד קיים באור, אז הגוון הזה, ניירובי, זה הגוון הצללה המושלם באמת עם התקעה. הוא כל כך פיגמנטי, צריך ממש מעט, אבל הוא מין שוקולדי אפרורי והוא מושלם. עליי זה לא עובד. להצללה אני לא אשתמש במברשת גדולה ופתוחה ואוורירית כמו שהשתמשתי לפני, אלא במברשת קטנה יותר, ואני אוהבת לעשות את זה עם מברשת זוויתית. למברשת הזו קוראים The Chiseler, כי בעצם המטרה של המברשת זה ממש ממש to chisel out, או חטב את הפנים. How do you say chisel in Hebrew? Google translate. לחצוב. Oh, לפסל. That's
the word. אוקיי, אז אני הולכת לפסל את הפנים שלי. וואו, זה נשמע הכי מתנשא בעולם להגיד לפסל את הפנים. אוקיי, בוא ניקח אבנה. אתם יכולים לראות שיש לי שקע טבעי כאילו כאן, אז אני פשוט הולכת לחדד את האזור הזה. ממש חשוב אבל לא לרדת נמוך ולא להגזים. פה ממש חשוב כזה ממש להתחיל כזה מהאוזן, כי אתם לא רוצים לראות כאילו לבן ואז צבע, אז אפילו כאילו להיכנס לתוך האוזן ולרדת לא ממש השפיץ של הפה, כי זה יכול להפיל קצת את הפנים, אלא יותר אני עוצרת נגיד כאן בזווית החיצונית של העין באותו קו, ואז מפה אני לוקחת את זה כאילו למעלה, לכיוון השפיץ של האף, כי אני לא רוצה להפיל את הלחי שלי. עניין ההצללות במצח, בואו נדבר על זה. לא כל אחת צריכה לעשות הצללות במצח. אם יש לך מצח קטן, אל תעשי שם הצללות. לי יש מצח לא קטן, הוא סבבה, אבל כאילו קצת רחב, נגיד, בקטנה. אז אני אוהבת כאילו לעשות לעצמי כן פה הצללה. כשבעצם אני עושה לעצמי הצללה בצדדים של המצח, הוא פשוט מביא את הפוקוס של העין יותר למרכז הפנים, שזה מה שאני אוהבת אצלי. אז אם פה עשיתי את הברונזור, פה אני עושה קצת יותר את העניין של ההצללה. אם יש לך עניין של אז אפשר גם ממש בעדינות לעשות פה טיפה הצללה, וזה ממש מכתב את האזור הזה. אני עוברת עכשיו למברשת The Baby Bye Bye, היא קטנה וכדורית, ועם המברשת הזו אני אוהבת לקחת את אותה גוון, את הוואנה, ואני עושה הצללות באף. הצללות באף זה משהו שבגדול בגדול מאפרים עושים את זה לצילום, כי לפעמים במציאות זה יכול לראות יותר מדי עם כזה יש לכם פסים על האף. בצילום אפשר לעשות ממש פסים קיים וזה נראה מהמם. במציאות אני באמת ממליצה לכם לעשות הצללות באף אם בא לכם, עם אפקות ולא עם דברים נוזליים, כי לפעמים זה יכול לצאת קצת באמת יותר מדי. ועם מברשת, אז אני לוקחת את הוואנה, ובעצם מה שאני עושה זה אני עושה לעצמי שני פסים בצדדים של האף, כי אני רוצה לתת אשליה שכאילו האף שלי ישר יותר, ואצלי לצורך העניין אני אוהבת להקטין קצת יותר את האזור הזה. אז זה ממש כאילו בקטנה, אבל אני בעצם עושה פה שני פסים בצדדים של האף, ואצלי מה שאני אוהבת כדי לתת לאף שלי אשליה של הרמה, זה כאילו באזור פה מתחת. פה, ואז אני מחברת. אפשר לעבור עכשיו להערות. בשתי הפלטות בעצם יש הערות. פה ההערה קוראים לה אמסטרדם. ההערה הזו היא קצת יותר זהובה, ולכן זה נורא נורא יפה בעצמות על החיים, אז אני אשתמש בה נגיד כאן שתראו. זה נותן כזה מראה מאוד קיצי. אני שמה את ההערה על האזור הבולט של עצם הלחי שלי. אני רוצה להבליט את האזורים הגבוהים בפנים, ולפסל את האזורים השקועים בפנים שלי. והמשחק הזה של אור וצל, זה מה שגורם לעין את האשליה כאילו יש אזורים שהם חטובים יותר. כי אם היינו עושים רק את ההצללה, זה עושה חצי עבודה. ברגע שיש את הצד הבהיר ומבריק לידו, ואז ככה גם העין מסתכלת על מה שבהיר ומבריק, ואז זה נותן כאילו שאחד ליד השני, אז זה עוד יותר מדגיש את האזורים השקועים. וואי, אני מקווה שאמרתי את זה בצורה ברורה. אז פה אני שמה את ההערה הגולדן. יש אנשים שאוהבים גם לעשות פה הערה קטנה, זה קצת מבליט או מגדיל את השפתיים, אבל בקיץ שמזיעים אני לא אוהבת לשים שם, כי אז באמת פה אנחנו נראים מזיעים. אם אתם רוצים אבל עוד יותר כזה to chisel out your nose, אני אוהבת לקחת דווקא את הגוון טורונטו, שהוא פחות גולדן, הוא יותר לבן, ולכן קראתי לו טורונטו, כי הוא כאילו מזכיר לי כזה את השלג של טורונטו. אני לוקחת אותו עם האצבע, כי אני רוצה ממש לדייק, ואני שמה טיפונת ממש במרכז האף. וברגע שיש לי כאן את ההערה, לצד ההצללה, אז עוד יותר מקדימה, האף שלי יראה כזה. אני בטוחה שאתם רואים את ההבדל בפנים שלי מתחילת הסרטון. אני רק אסיים את הלוק עם אודם. אני אשתמש היום באודם אליזבת', גוון חדש, קיצי, מהמם. אני רוצה להראות לכם, אני חושבת שלהרבה אנשים יש פחד מהגוון הזה, כי זה נראה כזה סגול, מלא מפחיד. כשמשתמשים רק באודם בלי הגלוס, הוא לא כזה סגול, הוא נורא נורא יפה ליום יום. כמו שאתם רואים, גם אם אני לא משתמשת בעיפרון, אז בכלל, זה לא נראה חזק, זה לא נראה נועז, זה נראה נורא נורא יפה. פשוט ברייט וקיצי, חולה על הגוון הזה. חסר. חסר סומק.
צודק, כי באמת אין חיבור עכשיו בין השפתיים לבין הלחיים בכלל, כי בגלל שהשתמשתי רק בגווני ברונזר וקונטור, אין לנו את הורדרדות שיקפיץ וישלים וייתן את המראה ההרמוני לפנים עם השפתיים. אז אנו נחזור לפלטה הבהירה, אני אשתמש בגוון פלורנס היום, וחוזרת למברשת BBP, לוקחת ממש מעט, אני עושה מין את החיוך הקטן הזה, וממש אני מבית אצלי לפחות לשים כזה על התפוחים, ולגרור את זה למעלה. מדריך מחודש, זריז, לברונזר, סומק, הערות, הצללות, אתם מכירים אותי, כבר איכשהו הכל נכנס לתוך סרטון אחד. מקווה מאוד שזה עזר לכם, אם כן, לא לשכוח לשתף, להמליץ לחברות, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys! ביי יוש!